להתנדנד, זה עושה רעש ואז זה מתעכב. רגע, שנייה, תסתכל על המצלמה ולך כאילו... טוב, לא סגרת את הדלת, אה? היי. אהלן. אהלן. עדי, נו. היי. שלום. למה יש סרטון? בשביל מה עשית הסרטון הזה בכלל? אנחנו עושים סרטון של המשפחות המאמצות. ככה, שאלה הראשונה זה איך את זוכרת את ההתחלה עם המשפחה? זכרתי ששתינו באנו, ולא היינו כל כך חברים יותר מדי. הסתכלנו כל שנייה על השעון, מה השעה? כאילו מאוד מבלבלת. סך הכל אם אני תופס לקטים של אירועים, אני מסתכל אחורה ואני אומר, וואי, איזה פדיחות! ההתחלה הייתה מאוד בדיחה, בוא נשים את הקלפים על השולחן. לא ידענו מה לעשות, הגענו, כזה לא ידענו על מה לדבר, זה, מי המשפחה. אני זוכר שרוני ככה נכנסתי לחדר, רואה שחסרים לי כמה מדפים, אז הדבר הזה, אחרתי אתה בא איתי לנגריה, חוזרים פה במדפים וזה, אני מבסוט, עד היום אין מדפים. להיכנס תמיד לבית חדש, לאנשים חדשים, זה תמיד קל, אבל כן המשפחה מאוד קיבלה אותנו. והאמת שהיה קל ישר על ההתחלה מבחינת חברות, ממש נתנו לנו אווירה ביתית וכיפית בשנייה שנכנסנו, גם הילדים. שקיבלו אותנו בצורה הכי יפה שיש, וממש דאגו שנרגיש בבית על המפגש הראשון. מאוד נהנים אצלם, משחקים כדורגל, נותנים לנו אוכל ממש טעים. איך אתם מתארים את הקשר שלכם עם המשפחות? אתה מכיר קשר של אם ובת? אז ככה. באמת על זה שרום מלמד את ג'ון איך מרביצים לבובה המתנפחת הזאת. איך אתה אומר לו? איך אתה אומר לו? מרביץ לדינוזאור. לא, ואז. מלטף אותו. אני חושב שהקשר שלי עם המשפחה הוא מאוד מיוחד, כי אני ממש מרגיש שהמשפחה היא בית בשבילי בקיבוץ. כשהייתי חולה אז לבוא ולהביא לי ככה מרק בהפתעה עם פתק באהבה מהמשפחה שלך. אני ורן ממש אוהבים לבוא למשפחה, וזהו, לעשות צחוקים או לשחק עם עידן ואביב. תמיד כיף להגיע, לראות את אביב, עידן, עמרי, את שרה לפעמים, את כל המשפחה המורחבת תמיד מגיעה ביום ראשון. אני מרגישה ממש בנוח לדבר איתם, לשתף אותם. אביגיל היא באמת כאילו כמו אחות חברה כזאת, שאף פעם לא הייתה לי. כן, זה כאילו ביטוי, אבל זה גם הבית השני שלנו פה בקיבוץ. מרגישים ממש פתוח לבוא כל הזמן, מחפשים כמה שיותר. אנחנו נרדמים בבית ורואים טלוויזיה, ואני עוזרת לבשל ואורי לא עושה כלום. וסתם אוכלים ארוחות ערב, רואים סרטים יחד, הולכים לקטוף דובדבנים. זה קשר, טוב, רומנטי הוא לא, אבל יש לנו את הרגשות והתחושות של קשר רומנטי. כן, בית וחום וקרבה, אהבה. להתחיל לדבר על דברים ולהתלונן. אנחנו חושבים שזה להסביר איך זה הולך. אנחנו נכנסים לבית, שמים את הנעליים בצד, פשוט זרקים על הספה. כל אחד לוקח מה שבא לו, והמקרר. אני אוהבת פופקורן, אני אוהבת פירות לתשקדים שם. עומר קפה. מה הייתם רוצים לברך את המשפחות? תודה רבה על כל השנה, על איך שפתחתם את הבית. זה לא מובן מאליו. באמת ממש חשובים לנו. מודים לכם המון. זהו, אני חושב שנפלנו על משפחה מאוד מיוחדת. מאוד. אבא חזק ואשתו מדהימה. ממש חבל לנו שלא יכולנו לבוא יותר, למרות שהם הכי ניסינו בעולם, שתדעו באמת. כמה הם עזרו לנו וכמה הם היו שם בשבילנו. הזמנים האלה בימי ראשון של הפוגה וצחוקים ואוכל טעים והרגשה של בית, דאגה הזאתי. אין לי מילים. כן, קשה להגיד את זה. שהם מקסימים ושאני ממש ממש שמחה שהכרתי אותם. נכון, שהמשיכו לאהוב אותנו כאילו לפחות 20 שנה. כן, ושכאילו אנחנו מאחלים להם שכל פעם שנהיה באזור של ברם הם יחסנו אותנו. נכון. לפחות 20 שנה. אני רוצה לברך אותם שנשארו כאלה אנשים נדיבים ואכפתיים כמו שהם. אנחנו מאחלים לכם שתזכו לאחים
לא טובים כמונו, אבל אחים סבבה. קודם כל, שהם ימשיכו לעשות את זה, כי הם באמת המשפחה הכי נפלאה שיכולתי לבקש. ואוהב אותך המון, ותודה רבה על השנה הזאת. אוהבים אתכם! ויהי חיקך מקלט ראשי